כל אחד צריך לעשות מה שהוא יודע, מה שהוא יכול. הוא צריך מחויב. אם לא, אז נחשב כמו שהוא עשה כל הצרות. היקף הגודה וכל הצרות שאנחנו סובדים, כל אחד מיצור, כל עם יצור, הוא חייב. כן, אם הוא לא יודע לעשות ולא יוצא, אז זה דומה, כאילו הוא ערג, הוא אין יתית לו וכל הצרות שלו. ואם הוא עושה? אין גבול, הוא צריך לעזור. אז אנחנו צריכים פשוט לקחת את כל המכשירים, את כל השערויות, הכל תחבולות. לחשוב על זה, ולעשות למד מכוחנו. ולשום את זה, לאכול אין זמן. למה זה ככה? איך זה? למה? כן, תראו לאכול לסורר. זה... ביקוח נפש. כן, ודאי. אפילו אחד, אם הוא מתחרב רבינו, זה ישועה כזה, זה להזיית כזה שער. שימר את השם לסבור, ושימר את צדק. שימר את כל הצדיקים. כן. כן. אפילו מאחד שמתקרב. זה העיקר תורים בזה, רבינו. גודה גודה גודה. יתגל את רבינו בוידו. הנקוד של מרון, זה גם כן, משיח יגע לזה. זהו, אז אנחנו כל הזמן חושבים שלמה יש לנו לעשות, לפעול, משיח בעזרת השם יבוא מהר, לא ככה? אנחנו צריכים לעשות מה שיכולים. כל מה שיכולים. זה, השם יזבוך, עושה את שלו, אנחנו צריכים לעשות את שלנו. אני מבין. אם אנחנו רואים שרוצחים רוצים להרג איזה יצורים, צריכים את ה... לעזור. למצוא נפשנו לעצור אותו. כן, נכון. השם זרוך יעזור. לא, אתה צריך להציר. אני שומע. כן. ככה רואי זה התורה והשם זרוך. כן. כתוב בתורה, מה אתה רואה שחבר, הוא הולך עם חמור, כן, והוא נפל, כן, עם מסע, כן, עזוב עמו, סיסונן, כן, כן, אז הם יכולים לראות, השם יזבור, השם יזבור, יציל אותו. אז לא, לא ככה. לא, לא. אנחנו יודעים מה זה שלנו. אבל אנחנו חושבים כל הזמן, העולם שם, עולם השקר, עלמא דשקרא, זה כל כך גדול, כל כך... מישהו צריך עוד יועץ מיועץ, לשאוב את כל הרע, את כל החושר. כן.